בן וינון, בקיצור, בחסות גו מבית הכשרה חברה לביטוח בעם המעניקה לכם עד שלושה חודשים חינם בביטוח המקיף לרכב כוכבית 8811 כפוף לתנאי תקנון המבצע, החברה והפוליסה בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום, בקיצור מה קורה, התגעגעת? תראה, אזכור לחוץ הכפתור הארור הזה. אתה חדש פה ברדיו? בקטנה. בוא נאמר, התגעגעתי. בקטנה. טוב, בסדר. אפילו קטנטונת אולי. איך היה אתמול? לא שמעתי. מה? איך היה מה? עם ברק סרי אה, בסדר, ברוך השם. לא אירוע פשוט. ברוך השם, הוא שידר לפני זה, מאז האסון? כן, הוא שידר עם שלזינגר. אה, זה לא לא שידור ראשון, אוקיי. לא. אתה מבין מה אני אומר? ברור. כולי הבנה. מה קורה? שמונה תשע עשינו. שמונה חמש, סליחה, שמונה חמש. שמונה חמש. שמונה חמש. היינו אומרים על זה בזמנו, המשאית של הצל"שים... נתקעה בצומת קסטינה, זה כי, ש... כי בית ספר השריון היה בג'וליס, אז uh, זהו. היו ימים. כן. יפה, בסדר, אוקיי, בסדר. אתה יודע, לא... זה כבר uh, ידענו מספרים יותר גבוהים. מצד שני, התרגלנו לטוב, אתה יודע. בוא... מה, כן, מה, לאן, לאן, לאן אתה רוצה ללוות את השיחה? כאילו, לאן אתה... לאן אתה רוצה להתקדם? מאיפה, איפה אתה רוצה להתחיל? מה, מה הכיוון? מה הכיוון? אה, אגב, בואנה, יצאת מטורלל רצינית, אתמול, הגבת לי איזה ציוץ הומוריסטי, כאילו, ברצינות, ראית את זה? כשצייצתי את ה... לא, יש לי את הקטע הזה, אני מגיב ונעלם, אני לא שומר על הפולו-אפ, מה קרה, תזכיר לי. אז תראה, אני צייצתי, איפה זה מתקשר, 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 נו, אוקיי. אני צייצתי ככה, גורם מדיני לא מסר לי נו-ניוז. 1. כל האופציות על השולחן, 2. נערכים לכל האפשרויות, 3. לא שוללים כמה מקרב, 4. לא פוסלים מלחמה. חמש, חיזבאללה ישלם ביוקר, שש, נפעל בזמן <laughs> ובמקום שיתאים לנו, שבע, <laughs> אנו בימי אחר... האמת שאתה אחרד, מקריא את זה מצחיק. שמונה, חלון ההזדמנויות נסגר, תשע, אנו לא נרתעים מההסלמה, עשר, אם לא יהיה הסדר, נפעל בכוח, אחת צריך לעדכן. אגב, אפשר היה להוסיף פה עוד כמה. <laughs> זה להציג, אפור... מורתה, כן, זה יכול להימשך לנצח. אפשר להסתיק חמאס מורתע, חיזבאללה מורתע, חות'ים מורתעים, איראן מורתעת, היועמ"שית מורתעת. <אם> אנחנו בימים... ידוע גר... אר... ארוכה של צה״ל, בזמן ב... ובמקום. אנחנו בימים גורליים, yeah. ימים של הכרעות, yeah. ימים... yeah. כאילו, יש, לא חסר, לא חסר. ואז אתה צייצת את זה, לקחת את זה וצייצת, בעולמו של הרב <laughs> שופר, הכל ברור, חד, חותך, מנהיגותי, לא no. פוסלים, נערכים, לא שוללים, חיזבאללה ישלם ביוקר, אבל אז יוצאים רגע מהטוויטר ומביטים סביב. לא קלטת את המילה לא בהתחלה, שלא מסר I... לי נוניוז. I... לא קלטתי, לא, אז חשבתי שבאמת פספסתי משהו, לא, אני עומד <laughs> מאחורי הציוץ. בסדר, <laughs> כל אחד <laughs> מהומור שלו, מה אתה, אתה רוצה? אתה עומד, בדיוק, אתה עומד <laughs> מאחוריו. עומד, ניצב, <laughs> כן. <laughs> כן. כי אתה ואתה יודע, ואתה אחרי כי אחרי, אחרי, אחרי על ש... אתה עומד על עמוד הקלון. אני עומד על עמוד הקלון. אני אפילו יושב עליו, כי אחרי ש... גומר לצחוק מהבדיחות שלך, אני מסתכל סביב, ואני שומע... אתה שומע את זה? טוב, יש לנו את המוזיקה ברקע. מה שאתה שומע עכשיו זה השקשוק אשכים של נתניהו. דווקא אני חשבתי שזה של נסראללה. לא. <laughs> כן, ברור. אבל תשמע, הבן אדם, ברור, אתה יודע מה, אם כבר אה, התחלת, אה, ברור כמה, כמה הוא מפחד מאיתנו. תשמע, כי, כי פשוט אתה מסתכל סביב ואתה אומר, יש פה עוד איזה ילד כאפות מנוזל בשכונה שלא מאיים לפלוש לישראל? שמעת את ארדואן אתמול? כן. הוא כבר פולש, הוא ברור. לא, זה לא חרם או פויה, לא. אז חמאס פלש, הג'יהאד האסלאמי פלש, חיזבאללה מדברים על זה כבר הרבה זמן שהרדואן, מזל שלא פלשו, כי לא היינו פה ושם. הפלגים האיראנים בסוריה מדברים על לפלוש, החות'ים עוד דקה הם פה, זה לדעתי בכלל צריך לבדוק עם ברק סרי וכל החבר'ה. זו החבר... הסיבה שהסיסמה של המשטרה הייתה פלש פלשת. פרש, לא, פלש לא, פלשת. לא, פרש פלשת, כן. דאעש ממצרים בזמנו, סניף מחוז סיני, איך קוראים להם, גם דיבור. זה הפלגים הפלסטינים, כל היישובי קו התפר, אנחנו מראיינים אותו, יש מדברים יש גם על... איזה אמבה שאוכלת מוח שפלשה. אוכלת מוח, כן. אגב, איראן, כמובן, ועכשיו ש... ארדואן. א... זה כאילו מתחבר לי עם הקטע שהוא היה אומר, ברבע דקה שלא היה ראש ממשלה, שכשהטרור מריח חולשה, הוא מרים ראש. מה, מה הם מריחים עכשיו? כנראה מצאו את עצמם באמצע חיריה הריח הוא פשוט כל כך חריף, ריח של פחדן. תראה, בוא, בסוף אתה קפץ לך, הביבי קפץ הביבי, כן, אין מה לעשות. בסוף, כל העולם תמיד, כמו בטטריס, זה תמיד מסתדר לך איכשהו שזה נופל על ביבי. ביבי, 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 הטירוף שאתם מגיעים אליו, אתה יש לך חלק גדול בזה אגב, בטירוף שקורה פה, בשפה, בטירוף, ב, בכל האירוע, אבל אנשים מגיעים למחוזות שהם ממש פסיכוטיים. אני אומר לך אמיתי, אתמול ב-12 בלילה שלחתי וואטסאפ לאילן, איך קוראים לו? אילן רבינוביץ', עם אה, הסינק של ערן עציון, <laughs> אמרתי לו, אילן, תגיד לי, אני אנסה באמת להבין. מה קורה פה לאנשים? בואו נשמע קטע מהדברים שרק אתמול ישי פרידמן בערוץ 14 השמיע. תגידו לי אתם, מה אתם חושבים קורה פה? בבקשה, תני לי את זה בבקשה. הרמטכ"ל והמטה הכללי, יודעים, <אח> ראש המוסד יודע, ראש השב"כ יודע, כולם יודעים שנתניהו הורג את החטופות והחטופים. הוא הורג אותם. וזה לא הריגה ברשלנות, וזה לא המטה בקלות דעת. זו הריגה מתוכננת, זו הריגה מחושבת. לסינוואר הייתה תוכנית גדולה שהתממשה בשביעי באוקטובר, לנתניהו יש תוכנית גדולה שמתממשת מאז השביעי באוקטובר. מה ענה אילן רבינוביץ'? הוא לא ענה, הוא אמר לי שהוא במרפאה עדיין, עסוק, שהוא בטרפת של זה, אתה יודע, הוא עובד מסביב לשעון. אבל כאילו, מה, אני באמת לא מנסה, אני אשאל אותו היום, אני אציק לו. הטרלול, הטירוף, הטירוף, חוסר הפוקוס. עכשיו, זה היה סגן ראש המל"ל. אתה מדבר פה על אנשים, ערן עציון. עכשיו, אתה מדבר פה על אנשים, אהוד ברק. אני מכיר אותו 30 שנה אמיתי. אהוד ברק, היה ראש ממשלה, היה שר הביטחון, היה רמטכ"ל, היה מפקד סרט מטכ"ל. אהוד ברק, באמצע מלחמה, קורא למרי אזרחי. זה סימבולי, אגב, שבדיוק ביום שבו פוגעים בילדים במג'דל, כתוצאה מהנסיגה המופקרת שלו מלבנון, בין היתר, כן? אז הוא קורא למרי אזרחי. בוגי יעלון, דן חלוץ, עמי אילון. אתה אומר, מה, משהו פה לא הגיוני. משהו פה לא הגיוני בטירוף, בטירוף, בס... תשמע את מיקי רוזנטל, היה חבר כנסת, כן? יושב אולפנים, מיושבי האולפנים. תני לי את מיקי רוזנטל. האויבים שלנו מבחוץ הם אויבים מרים מאוד. אבל האויב הכי קשה של החזון הציוני יושב בירושלים. הכי קשה. עכשיו, פליישמן תמיד אומר לנו, אם אנחנו האויב, אם ביבי האויב, אם הימין האויב, האויב, מה עושים עם האויב הזה? אם זה האויב הכי חמור של התנועה הציונית, מה עושים לאויב כזה? זה יכול להיות שזה מזכיר משהו את אלטלנה? מה, מה, מה קורה לכם? מה קורה לכם? אתם ירדתם, אתם פשוט השתגעתם לחלוטין. יש פה משהו פסיכוזי חברתי שאני לא מצליח להבין מהו. זה שבירת כלים מוחלטת, שבירת כלים מוחלטת. מה שמצחיק, מישהו שלח לי אתמול איזה קטע ארקיון של אמנון אברמוביץ', יום אחרי רצח רבין. תקשיב באב, אברמוביץ' אומר יום אחרי הרצח, בבקשה. המחנה ההוא כל שנתיים שלוש עורך חשבון נפש. חשבון נפש והכאה על חטא. הכאה על חטא וחשבון נפש. אין צורך בחשבון נפש. הם צריכים להצהיר שהם מקבלים את כללי המשחק. המשחק הוא פשוט ויש לו כלל אחד, עליונות הכרעת הרוב. זהו, עליונות הכרעת הרוב. מה אתם רוצים? אתם מפסידים בבחירות. אמר אילן שילוח לפני כמה ימים בפודקאסט אצל נדב פרי, שאם עוד פעם נפסיד בבחירות, כלומר שהוא, שאתם תפסידו בבחירות, אנחנו נצטרך, לא תהיה ברירה, זה סוף המדינה, נצטרך להתפצל לישראל ויהודה. אתם כל הזמן, עכשיו, מילא היה אומר את זה מישהו, זה אילן שילוח שכל היום צועק בחירות, הוא עושה קמפיין שנה וחצי בחירות-בחירות. הוא מדבר על הדמוקרטיה, השמירה של הדמוקרטיה. זה כל האירוע של הפייק שלכם, אתם לא רוצים דמוקרטיה, אתם לא רוצים בחירות, אתם לא רוצים עליונות החוק, אתם, לא רוצים, אתם רוצים לשלוט. אתם רוצים לשלוט. אתם רוצים שהאג'נדות שלכם, שזה נגד היהדות, מתנכר <coughs> ליהדות, מתנכר לארץ ישראל, מתנכר למס... למסורת, מתנכד לזהות של עם ישראל בארצו, אתם רוצים, עם התיאוריות המתבוללות הפרוגרסיביות שלכם, לשלוט. כסף ושליטה. זה מה שאתם רוצים. וכשאתם ו... ו... מבינים שהאירוע הוא נגדכם, שמבחינה דמוגרפית נגמר הסיפור, שכל שנה זה רק הולך ומתגבר, המספרים אצלנו, כי אנחנו עושים פחות או יותר פי 700 ילדים מכם, כן? אז אתם, אז אתם מאבדים את זה, פשוט איבדתם, אתם שוברים את הכללים, שוברים את הכלים, תכף תתחילו לירות ברחובות חלילה, תכף תתחילו לנקוט באלימות, אני אומר לך, זה כפסע מנקיטת אלימות. ברגע שאנשים מדברים בצורה כזאת מטורללת, חסרת היגיון, זה ממש אנשים ממלמלים לעצמם כל מיני שטויות, זה כפסע מאלימות. בוקר טוב. בוקר אור. טוב, אני מעריך מאוד את המאמץ להימלט מכל החידלון והפחדנות והביצים הרועדות ומה שקורה בצפון, בדרום, במרכז, למעלה, למטה, מימין, משמאל ובאמצע, דרך מיקי רוזנטל, או משהו שאילן שילוח לא אמר. אבל מה לעשות, והמצב מורח לך כל בוקר את אותה ביצה מחדש על הפרצוף, והיא לא מריחה טוב. <coughs> ואתה יודע שהיא לא מריחה טוב. עכשיו, אתה אמרת, רגע, מה, משהו פה לא הגיוני. נכון. לא הגיוני שכשאנחנו בתוך מלחמה כזו, הכנסת תצא לשלושה חודשי פגרה. לא הגיוני שבתוך מלחמה מטורפת כזו, מטורפת, שכמותה לא ידענו, המנהיג הרקוב והמושחת יצא לשבוע, ויארגן לעצמו סוף שבוע ביום ההולדת של הגולה, המטנף, הגדפן, הבטלן. במיאמי עם שומרי הראש שלו, כן, שאנחנו מממנים. לא הגיוני, אני מודה, זה לא הגיוני. אין מנהיג, לא הגיוני, אין בעולם מדינה, לא בדמוקרטיות ולא בדיקטטורות, שמי שעומד בראשה ולא הגיע אתמול, אלא 17 שנה, יישאר יותר מרבע שעה בתפקיד אחרי האסון שהוא המיט על המדינה שלו, על העם שלו, על הריבונות, על המשילות, על החיים, על המתים, על הכול. נתת דוגמא את אלטלנה? לא. הדוגמה הטובה היא רצח רבין. אני לא חושב שירצחו, אני לא חושב שבצד שלנו, עם כל הכבוד לאלה שצורכים, ואלה שצורכים אני די לא מעריך אותם, אני אומר את דעתי, יקום מישהו ויירה בראש הממשלה. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה. שומרים עליו הרבה יותר טוב ממה ששמרו על רבין, הרי הוא כבר התחנן לשמירה עוד בתקופת רבין. הוא הלך ל... ראש השב"כ ואמר יש על האיומים, אז לא שמרו על ראש האופוזיציה. רבין סידר לו את השמירה הזו. חבל שרבין לא ביקש מהשב"כ, אז שישמרו גם עליו, על רבין. ובסוף בסוף יש אחד, יצחק שמיר, אני מאוד אהבתי אותו, שהוא הגדיר את נתניהו מזמן, והוא לא ידע, הוא לא ידע איך הדבר הזה, באיזו צורה מפלצתית הדבר הזה התגשם. מלאך חבלה. אין אסון שלא קרה לנו. חשבנו, עוד לא נפלה רקטה על איזה גן ילדים? נפלה. לא, גן ילדים, מגרש משחקים. אין אסון שלא קרה לנו. אני רואה את ההפגנה הפתטית ההיא אחרי פיגוע. אחרי פיגוע. ישראל מדממת את, את הפחדן עומד בתוך הכלוב זכוכית שלו, עם הידיים ככה על לקהל, איך הוא מסית נגד ממשלה. ועכשיו יש לכם טענות שאנחנו לא כל, לא כל כך מרוצים, שהישראלים קצת מרגישים אפס שהרימו אותם. אז בוא תשמע רגע, זה דבר מגניב, עליתי על זה במקרה, אני, אני לא עולה על כלום, זה הכל יוסף. אני קורא לזה, זה 23 במאי 24. נחישות ממאי 24, קראתי לזה, הנה. אנחנו פועלים כל הזמן בחזית הצפון. עד עכשיו חיסלנו מאות פעילי חזבאללה, ועוד היד נטויה, גם היום. אני קיבלתי עכשיו סקירה מאלוף פיקוד הצפון, ושוחחתי גם ממפקדי האוגדות. יש לנו תוכניות מפורטות, חשובות. אפילו מפתיעות, אבל אינני משתף את האויב בתוכניות הללו שנועדו לעשות שני דברים. א', להחזיר את הביטחון בצפון, ושנינית, להחזיר את התושבים בבטחה לבתיהם. אנחנו נחושים. זה מאי, 23 במאי 24, זאת אומרת, זה לפני חודשיים וכמעט שבוע. בול חודש אחרי זה, אצלך בערוץ, 23 ביוני 24, אצלך בערוץ 14, אותו נושא, הנושא הוא הצפון. בטווח של חודש. אם היה צורך להיכנס קרקעית לעזה, היינו עושים זאת. אבל אני חשבתי שהפעם, אל מול התכלית שקבענו, נוכל להשיג תוצאות טובות יותר, בדרכים אחרות, בטוחות יותר. ברור, כולם, אתה מכתיב תנאים לכל העולם, מר נתניהו. אתה לא מסוגל להכתיב תנאים לעצמך. אתה לא מסוגל להגיד לגברת, אנחנו חוזרים הר, ארצה, אנחנו לא נשארים weekend, לא נשארים, לא. סליחה, ינון, אתה לא אוהב לא שאני אומר weekend. סוף שבוע. אתה לא מסוגל כלום, הוא מכתיב שבת, שבת. עכשיו, עכשיו, חודש אחרי חודש, זה כבר עבר חודש ושבוע מההבטחה אצלך, שיסתיים השלב העצים, ואנחנו נעלה צפונה, ואנחנו נחזיר, ואנחנו נכתיב, וזה תנאים שלנו. תקשיב, מדובר בדחליל, מלא קש וגבבה. אין כלום. הכל קרס, הכל מת, הכל נשרף, הכל עלה בלהבות, אין על מה לדבר, אין עם מי לדבר, כל זב ומצורע לא רק משגר עלינו כל מיני שיגורים, מאיים שהוא יפלוש, ואתה יודע מה, אני לא בטוח שהם גם לא יקיימו, ולסיום, תמונה אחת, תמונה אחת שנכנסה לי, אבל מה זה נכנסה לי לראש מהנסיעה הזו? לוושינגטון, שאחרי שקרה מה שקרה עם ה-12 ילדים, ראית את התמונות זוועה? אני לא רוצה לדבר על זה אפילו ב... ראיתי קצת. ראיתי, ש... ראיתי, ראיתי. ותשמע, אפילו לקיבה שלי זה, זה כבר לא ידעתי מה, איך... לי... בקיצור, אז מה יעשה? הוא תקוע בוושינגטון. הוא תקוע, הוא נתקע. תפסו אותו עוד פעם על חם. בן אדם שהיה אמור לנסוע, לנאום, לפגוש, לחזור. כמו זלנסקי, עשר שעות היה באמריקה ביציאה הראשונה שלו מאוקראינה. אז ראש הממשלה מכנס התייעצות ביטחונית. שאלתי את עצ עם מי? יאיר נתניהו, בואו, יכול התייעצות ביטחונית של מכונת הרז, יכול להיות מעניין. עם הגברת הוא הרי לא עושה שום דבר בלי שתאשר לו, אז בסוף גם שחררו תמונה. הוא יושב עם המזכיר הצבאי שלו, הבן אדם יומיים בתפקיד, רומן גופמן, הוא בכלל טנקיסט, מחזיקים ביחד פיסת נייר ומתבוננים בה. מה הבעיה? המשקפי ראייה של נתניהו על השולחן. זאת אומרת, הוא רק מצטלם. הוא רק מצטלם, הבן אדם הזה הוא פרזנטור, אני הצעתי. אתה הרי בקשר איתו, תגיד לו, בן כספית מציע, ו... וזה אמיתי, יש, אני, אני יודע להביא את זה. קח מיליארד שקל, קח את כנף ציון, מעבירים אותו בטאבו על שם הגברת, שמים לך דלקן של דלק מטוסים בכל נמל תעופה בעולם, ואתה יודע מה, אם ננהל משא ומתן, נעמיד לך צוות, ננהל לא אותך לשגריר הנודד של ישראל בעולם לכל ימי חייך, רק זה לא עובר בירושה, חסר לנו רק שהמטורלל ההוא ממיאמי ישגרר אותנו בעולם, ותניח לנו. תעבירו את ההצעה, זה הרבה כסף. כן, תשמע, אני חושב שמה שראינו פה זה בדיוק מה שדיברתי עליו. נכון. כל מה שיש לך להגיד זה בי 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 בי. תשים לב, כל מה שאמרת, כן, הוא יוצא לשבוע, כן, הוא יוצא לשבוע, כן, יאיר נתניהו, כן, הוא, שמיר קרא לו, תגיד בפעם ה-300,000 קרא לו מלאך הבלה, יאיר, שמיר קרא לו מלאך הבלה, כן, והישראלים מרגישים, איזה ישראלים מרגישים שרימו אותם, איזה ישראלים? בכל הסקרים הוא עולה. בכל ההפגנות שלכם אין אנשים, 5,000 איש, 6,000 איש, 7,000 איש, כמה אנשים אתם מביאים? אין אנשים. אתה יודע מה? תשמע אחת מתוסכלת, בבקשה, מישהו שלח לי אתמול מהרשתות שלכם, איזה קפלניסטית אחת, שהיא אומרת לטומאה, לת... לת... משיחה לטומאה. בבקשה, תקשיב. יש פה הרבה דיונים בשבוע האחרון לגבי למה אנשים לא באים לבגין, לבגין יותר, או למה יש פחות אה, תמיכה בפועל, ברחוב, בהפגנות עסקה עכשיו. אה, כי אנשים חושבים שרק בחירות יביאו את העסקה, ושביבי לא הולך להחזיר אותם. אני... עכשיו... הכל, okay. בי, בי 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 והוא הלך והוא, והוא הצטלם, הוא הצטלם, המשקפיים, תראה במה אתה מתעסק, תראה במה אתה מתעסק. המשקפיים היו על השולחן. כאילו זה לא פרקטיקה ידועה שמנגין, ש, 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 שכל פוליטיקאי וכל מנהיג עושה את הצילומים האלה שהוא מתייצב, נו, זה, זה כלל א' בסיסי, לא, הוא רק הצטלם, הוא רק... הנה חשפנו את נתניהו. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אלוקים שישמור. על הכובע, שיגעתם את רבי על הכובע, הוא הצטלם עם הכובע. כן, לא התחלת, טור שלם כתבת בטוויטר, והינון נעלה בתאריך הזה והזה את הכובע, ואז את זה, ועכשיו עלו באנגלית, והאתר באנגלית העלה, והמחיר שם יותר גבוה. מה, תגידו, אין לי מה להגיד. אתם פשוט חבורה של מופרעים. אתם חבורה של מופרעים. אין לכם חיים? אני מנסה להבין, אין לכם חיים? אין לכם, כאילו, לא בסבבה שלכם לחיות, פשוט לקבל את המציאות כמו שהיא. להבין, יש אויב, יש אוהב, יש חיזבאללה, יש חמאס, יש עם ישראל, יש זה, להבין, להבין את המציאות. להבין את המציאות, איפה אנחנו נמצאים, להבין שאנחנו נמצאים במלחמה, כן. עם ישראל נמצא במלחמה, יש פה מלחמה על החיבור שלנו, על הקיום שלנו, על הזהות שלנו, על זה שבכלל נוכל לחיות פה. אתם כאילו באאוט לגמרי, אתם בכלל לא באזור. אין לכם מושג על מה אתם מדברים, אתם פשוט, אתם פשוט לא באזור, אתם לא בזון, חיילים נופלים פה, יש פה פיגועים, ילדים עפים באוויר. תקשיבו אתמול, יאיר לפיד, תקשיבו עוד קטע מדהים, שימו לב. זוכרים שהוא הלך לסעיד אלחרומי ואמר להם, שאמר שמה, הוא נפל על... מה הוא אמר? הוא נפל בקרב. סעיד אלחרומי, כן? שהקרב שלו היה נגד הציונות, נגד היהדות בנגב, נגד החיבור של יהודים בנגב. יאיר לפיד הולך לשבעה שלו, שאגב, הוא לא הלך לדעתי לשום שבעה, חוץ מ... מהבן של אייזנקוט, שראיתי אותו שהוא הלך, אז לא ראיתי אותו בשום שבעה אחרת. אבל לסעיד אלחרומי הוא הלך, והוא אמר שם את ההבלים של הוא נפל, נפל בקרב. הוא באמת אמר, כי הוא פשוט מדבר שטויות. עכשיו תקשיבו, הוא הלך אתמול למג'דל שמס, תקשיבו מה הוא אמר, בבקשה. תפקידה של המדינה הוא לתת ביטחון לילדים. ילדים לא אמורים למות במלחמות של מבוגרים. מה זה? מה הוא מבלבל את המוח? זה מה שיש לו להגיד, שילדים לא אמורים למות במלחמות של מבוגרים? <laughs> יש פה, יש, כל הסיפור הוא בין ילדים למבוגרים? יש פה מבוגרים, יש פה מבוגרים רעים אה, וילדים טובים? זה האירוע? זה פרוגרסיביות, זה, זה קם על, על סטרואידים הדבר הזה. זה לא פלא שהם ישבו שניהם בפגישה וסתמו את הפה, כי אין להם על מה לדבר, זה שני בורים ועמי ארצות. זה, אתה מדבר על קריקטורות? אתה מדבר על בובות גרב? לא באמת. אתה משווה, אתה משווה בכלל בין בנימין נתניהו... איש הספר, האינטלקטואל, כן? בנו של ההיסטוריון ש, שספג את המורשת של ז'בוטינסקי בבית, לבין האיש הריק הזה שמדבר שילדים לא אמורים למות במלחמת. זה מה שיש לו להגיד כשישראל נלחמת על קיום, כשארגון אה, שטני שרוצה להחריב, להשמיד אותנו. כי, אתה יודע מה? מישהו שלח לי אתמול קטע מדהים, אתה יודע, כל הזמן, הקטע המצחיק הוא... שכל הזמן מוציאים קטעים שאני אמרתי בזמנו, בכל התקופה שלפני של המלחמה, ואני מזהיר ממה הולך להיות פה. עכשיו, אני מזהיר, ואתה מזלזל. ואני אומר לך, תקשיב, הם הולכים לשחוט אותנו. אתם, לכם, אין לכם מושג גם איפה אתם חיים. אני מזהיר אותך כל ה... שנים, שנים אני מזהיר פה בתוכנית, ואני אומר, אין לכם מושג. גם עכשיו אני אומר, כמו שאני אומר עכשיו על יאיר לפיד, אותו דבר בדיוק, כמו שאני אומר עליך. אתם לא באזור בכלל. אתם בכלל לא באזור, אתם לא בפוקוס. כמה פעמים אני צריך להגיד לך, תתעורר, תתעוררו. אתם פשוט לא באזור, אתם חיים בסרט. מה אתם מתעסקים לי אם הוא הצטלם או לא הצטלם, או אם הכובע או לא הכובע? הכובע זה ניצחון מוחלט. המהות היא הניצחון המוחלט. זו, זו המהות, שעם ישראל צריך ניצחון מוחלט על האויבים שלו. אתה, אתה מתעסק איתי עם הכובע הזה, אם זה פרויקט מסחרי או לא מסחרי? ואיפה היה האתר של ינון מגל, ואיפה האתר של הכובע? אתמול הוא חזר, חזר נתניהו מוושינגטון, חיכו לו עוד חבורת מטורללים שלכם. יש לך להשמיע לי את החבורת מטורללים מה הם צועקים? תשמע, זה, זה, זה קצר. <ש> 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 למה הם עדיין בעזה? עכשיו צועקים למה הם עדיין בעזה. עכשיו, זה אותם מטורללים, את יכולה להוריד את זה, זה אותם מטורללים, זה אותם מטורללים שבאותה שבא, נחישות הם צעקו על הגז, הם צעקו על הנישוב. הם צעקו על הקורונה, למה הוא עושה כסף מפייזר, כן? למה הנישוב פוגע בזיכרון יעקב? למה הגז, תשובה עושה מיליונים, וזה פוגע בעתודות האנרגטיות של מדינת הם דיברו, הם... יצאו הפגנות של עשרות אלפי אנשים, שזה פוגע, הגז שמכניס, כמו שהוא אמר, מאות מיליאר... מיליארדים, מאות מיליארדים למדינת ישראל. שוחד, השוחד, כמה הם דיברו על השוחד. השופטים כבר זרקו אותם מכל המדרגות עם השוחד הזה. אתם זוכרים מה היה פה עם השוחד? מה לא היה? על מה הם לא דיברו? על הרפורמה המשפטית, שאין פה שני בתי קונגרס, כן? על עילת הסבירות. הרסו מדינה, צבא, פגעו בצבא. אז עכשיו הם עומדים וצועקים למה הם עדיין בעזה, למה זה כאילו... מה זה למה הם עדיין בעזה? מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? מה אתם כל היום פוגעים בו? הוא מנהל את המדינה, הוא מנהל את המלחמה. מה? די, די, שחררו אותנו. תתאפסו, תלכו, תיקחו כדורים. תיקחו כדורים. צאו לחופש, תירגעו, אתם, אתם לא בפוקוס. אתם לא בפוקוס. יש פה מדינה במלחמה, אנשים נהרגים. תודה. תשמע, <laughs> אני לא יודע לאבחן, אני לא פסיכיאטר, לא פסיכולוג, אבל אתה לא במצב טוב. אתה לא במצב טוב כי... אתה הולך למחוזות הזויים, מעבר לזה שמסית אותנו ליהודים, ערכי היהדות, אתה, אתה תלמד אותנו יהדות, כן? אבל ממש אבל לא מצב טוב. אני אקח דבר אחד קטן שאמרת, מכל הבליל, אין לכם חיים? שאלת הרגע. התשובה היא פשוטה, לא. חלק מאיתנו מתו. חלק אחר, די גדול, נפצעו. לא היה פה בחיים מספר כזה של קטועי גפיים. יש עוד חלק, אגב, שהרופס הסגול, הדחליל, מלא הקש, מנסה להשאיר כל הזמן בעזה, וכן, גם אני אומר את זה. נחטפו פשוט, אין להם חיים. שמע, לאלה שנחטפו לעזה אין חיים. למשפחות שלהם, אני מסתכל על עינב צנגאו, כרביביסטית במקור, הולכת וקמלה, הולכת וקטנה. האישה הזו נשרפת יחד עם מאות ואלפי אנשים אחרים, אין להם חיים. עכשיו, גם אנחנו, נניח אני, לא, לא רוצה לפתוח פה לשטן, אלה שלא נחטפו, לא נפצעו, לא נהרגו, אין לנו חיים, אנחנו לא יכולים לצאת לחופש, אנחנו לא מושחתים. אין לנו מטוס של 700 מיליון שקל, אין לנו פמליה, אין לנו מזוודות של כביסה, אין לנו... אנחנו לא ישבנו בפנדה ובשמנדה וברמות אה, אה, דקה וחצי לפני הטבח עם משקפיים הוורודים הגרוטסקיים האלה. הם אמרו בדיוק מה שאתה אומר עכשיו, צאו לחופש. איך אפשר לצאת פה לחופש? גנבו לנו חבלי מולדת. אין לנו עוטף עזה, אין לנו גליל עליון, עכשיו גם אין לנו גולן. אין לנו כבוד לאומי. כל זהב המצורע מאיים עלינו, כולם יורים בנו, זה דבר שלא היה מעולם. ואתה שואל, למה אני אומר ביבי? לא, להגיד עכשיו משהו, כן, של... לפיד אמר לחרומי, אגב, מה שהוא אמר במג'דל שמס, בול. אלה ערכי היהדות, אלה ערכיה של ישראל, ילדים לא צריכים להיהרג. צריך לעשות הכל שזה לא יקרה. אני מתאר לעצמי מה הוא היה עושה, אני נזכר בהפגנות ובצווחות ובגלית דיסטל, מעל דוכן הכנסת, על מה? בממשלה הקודמת. היה פה באמת גן עדן, על מה? ואתה הזהרת, אתה ממש... תשמע, אם הזהרת, אז למה לא עשיתם כלום? בוא אני אקריא לך משהו שאני דווקא כתבתי, אבל ממש מילה במילה. דווקא אתה כתבת? דווקא אני כתבתי. זה כתב מוזר, יצא במקרה. ומי שמצא לי את זה... זה, זה יוסף, ואני כתבתי את זה ממש ממש, אבל ממש ממש ערב של הערב של הערב של, ה, של האסון. אתה זוכר, לפני שנה בדיוק, פחות או יותר, פלוס מינוס, הייתה הצבעה על עילת הסבירות. הגיע הרמטכ"ל, ביקש לכנס קבינט, להסביר לנתניהו את המשמעות של מה שקורה, כי זה החליש את המדינה. עכשיו, בוא נניח שהמחאה וזה, אנחנו כולנו, כולנו חבורה של פושעים. ונניח שאסור היה לצאת למחאה, לא חשוב שבהתנתקות, אח של ביבי, אבא של ביבי, סמוטריץ', אריה אלדד, כולם קראו לסרבנות. נתעלם. ברגע שאומר לך הרמטכ"ל, נתניהו סירב לפגוש את הרמטכ"ל, נתניהו סירב לכנס קבינט, הגיע, הגיע ראש אמ"ן ועוד שני קצינים לכנסת להסביר להם מה קורה. סירבו, זה לא עניין את התחת שלהם. לפיד אמר אז, ישבתי ביממה האחרונה עם ראשי מערכת הביטחון, אנחנו בדרך לאסון, ההצבעה הזו תחליש אותנו ותפגע בהרתעה שלנו. ואני כתבתי, בדילמה שהייתה לו בין הצלת הקואליציה להצלת המדינה, בחר נתניהו בקואליציה, כלומר בעצמו. ראש ממשלה שלא מכנס קבינט מדיני ביטחוני כדי לשמוע את ההשלכות הצפויות של החקיקה על הצבא, שלא פוגש את הרמטכ"ל, למרות הפצרותיו, בטרם ההצבעה, שמתעלם מכל נורות האזהרה, מכל הכתובות שעל הקיר. ואתה עוד בא בטענות שאנחנו מדברים על ביבי. שמע, הייתה פה תקופה שמנהיגים בישראל לא הצטלמו עם כובעים של ניצחון, הם פשוט הביאו אותו. אתה יודע, בן גוריון, אני לא זוכר תמונה שלו עם כובע או עם סלוגה, הוא פשוט עבד קשה, הלך נגד הזרם, נגד אבא של נתניהו שקרא לו במודעה בניו יורק טיימס להגיד לא להצעת החלוקה, אמר כן, הקים מדינה בלי כובע. בן גוריון, אש כל בכלל גמגם, איפה הוא ואיפה כובע, אבל ניצח. אולמרט לא נאם ולא בלבל ולא כובעים, הלך, הפציץ, השמיד כור גרעיני סורי, ואחר כך שחטפו לו שני חיילים, יצא למלחמה. מלחמה שהביאה לנו 17 שנות הרתעה עד שהגיע הרופס. בן של איש ספר אינטלקטואל, בנו של היסטוריון, שספג את המורשת של... איזה מורשת? אבא שלו ברעיון לארי שביט אמר שהוא יכול להיות שר חוץ. כל המורשת הזאת, איפה היא הייתה כשהוא שחרר 1,027 רוצחים? איפה היא הייתה כשהוא אה, חיבק את ערפאת? איפה היא הייתה כשהוא החזיר את חברון? כשהוא התנצל בפני ארדואן שעכשיו, עכשיו... אומר שהוא הולך לפלוש לישראל. חבר'ה, אנחנו הפכנו, זה לא ילד כאפות, זה העוף הזה בלול שהולך עקום, תכף ומיד כשהבעל הלול יראה אותו, גם יהרוג אותו. זה מה שאנחנו תחת השלטון המחריד. של הכנופיה הזו שממשיכה את הביזה, שהוציאה את עצמה עכשיו שלושה חודשי פגרה, שההוא חזר עכשיו מחוד, משבוע ב ב ב בחוץ לארץ במקום לבוא ליומיים, יומיים גג, אני אפילו לארג' להסביר, אני במלחמה, תסדרו לי את שלושת הפגישות האלה, הנה הנאום, בא, נחת, נסע. והצטלם, כן, אדוני, לא, אנשים לא עושים פייק. כשאתה מנהיג, אתה רוצה להצטלם, קורה משהו, עושים משקפיים. לפחות שנהדע שאתה לא משקר לנו. לפחות שני... לא, לא, לא נראה את הפייק בעיניים. אגב, אני לא יודע אם פספסת את זה, חוץ מהקטע של סינואר, שיש לו את הנאום הזה המפורסם, שהוא מכריז ומודיע ואומר בקולו, כן, בנאום לפני... אתה דיברת יותר. בנאום בצ... לציון 35 שנה להקמת חמאס, יחיא סינואר אמר שבשנת 2023 יהיה עימות עם ישראל. בנאום הוא טען שהעימות יקרה כתוצאה מהקמת הממשלה הקיצונית אי פעם בישראל, שתיתן לחמאס הצדקה להעביר את השטח ולפתוח במלחמת דת. ניר דבורי הביא בערוץ 12 12 מסמכים שלהם, שנתפסו שהוא מסביר שם, אותו יחיא סינואר, שההרכב של הממשלה הזו יאפשר לו לעשות מה שהוא מתכנן כבר הרבה זמן, ואז תהיה לו גם לגיטימציה בינלאומית בגלל בן גביר וסמוטריץ'. ואתה עוד בא בטענות שלנו יש טענות על נתניהו. מה שאתם עשיתם, הממשלה נבחרה הקודמת, עוד לא נכנסה לתפקיד, כבר התחילו הצווחות. לא הסכמתם לקרוא לו ראש ממשלה לבנט, אתה זוכר את זה? ברור. כי הוא גנב בחירות. ברור, בטח, בגנב. תגיד, בקנב. עכשיו, תגיד, בין, למה הוא גנב? אתה יודע, רגע, לא, תסביר לא, לי. לא, תסביר לא, לי לא, שנייה, לא. תסביר לי שנייה, למה לא, הוא גנב לא. בחירות? הוא איפה הוא גנב, הוא גנב אותם? כי הוא אמר, הוא הבטיח לאנשים שיצביעו לו שהוא לא ילך עם השמאל, ולא ילך לעולם עם עבאס, והוא לעולם לא יכתיר את יאיר לפיד כראש ממשלה. כן, ושהוא כן. ילך עם הימין, כן. כן. והוא לקח את הקול שלהם והקים ממשלה עם השמאל, לך, כמה עם השמאל. כמה מדבר, פעמים, שנייה... לא, אנחנו עכשיו לא, בדיאלוג. לא, לא, אנחנו אתה לא דיברת פעמיים, לא, פעמיים אמר בדיאלוג. להשמיע פעמים. לך ו... כמה פעמים, נתניהו אמר את, את זה, להשמיע את לך כמה פעמים הוא אמר שהוא יקים ממשלה עם הימין, השמאל, להשמיע לך שהוא אומר שבן גביר לא יהיה שר בממשלתו, ומינה אותו לשר בממשלתו, אז למה? אז מה אתה מקשקש? תודה. רגע, רגע, שנייה, שר, שר, שנייה. תור ינון עזב, אבל אני עונה לו. בן, אתה, בנט גנב את הבחירות, אבל עזוב, זה לא מעניין אותי. ברור, גנב. אתם יכולים להמשיך לחיות עם השקרים שלכם, זה לא מעניין אף אחד. הוא בימין גמור. מה שהוא עשה הוא גמור. תמשיך, אתה יכול להמשיך, הכול. בסקרים הוא 700, עכשיו יוסי כהן יצא, זה עלה לעוד עשרה מנדטים, כרגע זה על 900 מנדטים. בסדר, כמו שגדעון סער עם 19 מנדטים. בסדר, הבנתי. אבל תגיד לי משהו, אם עכשיו... אין לכם חיים בגלל החטופים, ונגדשים נגמרו להם החיים. אז למה לא היה לכם חיים גם בתקופת הרפורמה? אז למה לא היה לכם חיים גם בתקופה של השוחד ברמה והפרת אמונים? אז למה לא היה לכם חיים בתקופת הנישוב? אז למה לא היה לכם חיים בתקופת הגז? למה לא היה, כאילו, זה הכל סתם תירוץ. זה הכל סתם תירוץ, אתם במצב נפשי, המצב הנפשי שלכם מעורער. בגלל זה אתם מתעסקים בכובע. בגלל זה אתם מתעסקים בצילום, בגלל זה אתם מתעסקים בכנף ציון. שאגב, כנף ציון הוכיח את עצמו, הוא יכל לחזור יותר מוקדם וניהל את, ה, את, את המצב הביטחוני מהמטוס. אם הוא היה בטיסת אה, מסחרית, הוא לא יכל לעשות את הדברים האלה. היו צריכים להתחיל לחפש כל מיני טיסות מסחריות, והוא לא יכל לנהל את המצב הביטחוני מהמטוס. אבל כמה בלבלתם את המוח! כמה אכלנו! כמה זבל שפכתם פתחתם לנו את הראש ושפכתם לנו זבל לתוך הראש על הכנף ציון הזה. כמה זה עלה? כמה זה המקלחות? 4 מיליון שקל עלו, עלתה המקלחת, בסוף התארו לזה כל... כמה זבל, כמה זבל אכלנו מכם, כמה כל השנים האלה אנחנו אוכלים מכם זבל טהור, גם פה אתה יושב ומזבל את המוח, מזבל את המוח על שטויות, הצילום ולמה כמה פעמים הוא היה שבוע, כן, הוא לא היה יומיים, וזלנסקי היה, כמה מבלבלים את המוח אתם? אנחנו במלחמה, זה מה שאני מנסה להסביר לכם, אתם פשוט מבלבלים את המוח, אין לכם גבולות, אתם בכלל לא מבינים איפה אתם חיים. אין לכם מושג איפה אתם חיים. זה ערכי היהדות? מה שיאיר לפיד אמר, אמר בדיוק. תראה לי איפה אתה מתבסס כשאתה אומר שאלה ערכי היהדות, ביהדות שהמצאתם, הרפורמית שהמצאתם. איפה כתוב שהמלחמה זה מלחמה של מבוגרים ולא של ילדים, שילדים לא צריכים למות במלחמה? איפה ביהדות זה כתוב? איפה אתה ממציא לי יהדות? כשאני שואל אותך במה אתה יהודי, אין אה לך מושג במה אתה יהודי, אתה אומר לי, ואהבת ורעך כמוך. והיה יפין שלך אומר, וא, ואהבת את הגר. זה שהוא לא יודע מה זה הגר בכלל, אין לכם מושג. גם הנוצרים עושים ואהבת לרעך כמוך, יותר מכם, הם גם נותנים את הלחי השנייה. יותר מכם, במה אתם יהודים? במה המסורת? זה היהדות שלכם? הקשקושים של יאיר לפיד? שסעיד אלחרומי נפל בקרב? שילדים לא צריכים ללמוד? זה... אנחנו עובדים פה מול מי שרוצה להשמיד את עם ישראל, זאת היהדות. זאת היהדות. להילחם באויבים. ארדוף אויביי עד כלותם. כן, זו היהדות. תקרא פרשת שבוע, אתה לא קורא פרשת שבוע, אין לך מושג על מה מדובר. הארץ, אתה בור ועם הארץ, אין לכם מושג על מה. לכ, אתם לא יודעים לא תורה, לא תנ״ך, לא גמרא, לא משנה, לא כלום, פרקי אבות, משהו, כלום, אין לכם מושג. זה היהדות, מאיפה הבאת שזאת היהדות? מאיפה הבאת את המשפט הזה? איך הבאת את המשפט הזה שזאת היהדות? איזה שטויות. מה? <laughs> הצבא שלך היא זהיר, הצבא היא זהיר, אם הצבא היא זהיר, איפה הוא היה בשבעה באוקטובר? איפה הוא היה משבע וחצי בבוקר, משש וחצי בבוקר, איפה הוא היה? <חש> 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 מה אתם מקשקשים? בן גוריון עשה בלי כובע, אשכול עשה בלי כובע, אתה יודע מה ההבדל? שהם היו מהשמאל, בגלל זה היה, לה, היה להם גיבוי, כי אם בן גוריון מישהו הביא אונייה הוא ירה בה, זה ההבדל, היה לכם גיבוי. לנתניהו אין גיבוי, הוא שנוי במחלוקת, כמו תמיד שאנשים בימין שנויים במחלוקת, כי הוא מהימין, אז אתם לא נותנים לו לשלוט, אז אתם מתעסקים בכל מיני שטויות. הבן שלו, הכובע, המטוס, הזה, כמה זמן הוא היה, כמה הוא אמר, זה פשוט טירוף. התולעת שאוכלת את המוח, אוכלת לכם את המוח. זה הכל. פרסומות. בן וינון. בקיצור. בקיצור, אתה מבין מה זה פייק? אם היינו נחזור לאותה נקודה. לקחת סיפור... בגרדיאן או איפה שזה לא היה, כן? בלי לבדוק אותו. בלי לבדוק אותו. כי כל מה שהיה צריך לעשות זה להרים טלפון למי שאחראי על האירועים האלה במערכת הביטחון, וכל אחד יודע למי צריך להרים טלפון. אין אירוע כזה, לא מכירים אירוע כזה. בן גביר לא קיבל סרטון כזה. מערכת הביטחון לא מכירה. ועדיין להכניס את זה לכותרות שלך, ועדיין להכניס את זה לתוך אייטם במהדורה שלך, ועדיין לצייץ על זה כל היום. זה רעל, זה מה שאני אומר לכם. אתם רעל, אתם רעל. וכל יצר מחשבות ליבכם רק רע כל היום. רק רע, תסתכל, כל מה שאתה אומר זה הכל רע. והפסדנו פה, והלכנו שם, וזה, והמצב ככה, והאשראי יורד, וזה ככה, וזה הכל רע, רק כל הזמן להוציא את דיבת הארץ רעה. זה אתם, ליבכם לא במקום הנכון, ומוחכם לא במקום הנכון. זה דבר נורא. זה דבר נורא. אתמול רדפו אחרי בועז ביסמוט, כן? יש את החבורה הזאת של הרוזיליו המטורללת הזאת, שרודפת אחרי אנשים, כן? אתמול רדפו אחרי בן אדם שדומה לבועז ביסמוט במשך דקות ארוכות, עד שהתברר להם שזה לא הוא בכלל. תקוטי <laughs> את האירוע. הבן אדם היה בחדר כושר, בן אדם הולך לחדר כושר, כן? התחילו לרדוף אחריו, להזעיק אנשים בקבוצות שלהם, אזקת אז רודנו, איך שהם קוראים לזה, וכל השטויות שלכם. מה זה? מה זה הדבר הזה? מה קורה לכם? מה קורה במדינה הזאת? הכל פה קורס. ואתם פשוט החרבתם, תראו את הבג"ץ, אנשים כבר לא מסוגלים לשמוע את הדיונים בבג"ץ. התחילו לפוצץ את הדיונים בבג"ץ. משפחות שכולות, הורים שכולים, באים ומפוצצים את הדיונים, לא יכולים לשמוע אתכם יותר. לא יכולים, הרסתם את המדינה. אוי, קטע גדול. שלחו לי קטע ענק של אה, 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 בג"ץ, בג"ץ בחוק... מה זה היה שם? חייב להראות לך משהו, איפה זה היה? מה הוא כתב על ההתמודדות של, של החיילים על הגדר. כן, תסתכל, משהו מעניין. תסתכל, משהו מעניין. ציטוט בלתי נתפס מבג"ץ הפרימטר הביטחוני. חיות, מלצר והנדל, אלה השופטים. כן, הפסיקה שבגללה מוסמס למעשה הפרימטר השטח ליד גדר הגבול, הפסיק להיות שטח השמדה, מה שאיפשר ברגע האמת את ה-7 באוקטובר. עכשיו, מה כתוב שם? זה, זה אני מקריא לכם מפסק הדין של בג"ץ, תקשיבו. לקביעתן של הוראות אלו יש גם פן חינוכי, בכך שהן מסייעות לחייל להפנים ערכי יסוד כמו טוהר הנשק וזכויות החשוד, ומגבירות את הסיכוי לשמירתם של ערכים אלה על ידיו גם בהיקלעו למצבי לחץ ודחק. זה בית המשפט העליון של מדינת ישראל, זה בג"ץ. אתם קולטים את השופטים האלה לאיזה מחוז, כל האסק הקשריזציה הזאת שלקחה אותנו למוס... זה כאילו שהם מוסריים, כאילו שהם מוסריים, אבל הם לא מוסריים. זה האנשים הכי פחות מוסריים שיש, בגלל זה, הם, בגלל זה בסופו של דבר, כשהם מפסידים בבחירות, אתה רואה כמה הם לא מוסריים, כמה הם אלימים, כמה הם פרובוקטיביים, כמה הם בוטים, כמה הם גסים, כמה הם מקללים, כמה הם לא מוכנים לקבל את הדמוקרטיה, כמה הם מדברים בהתנשאות, בזלזול, בגועל נפש, אתם רואים, זה כאילו אנשים שכל השנים שיחקו אותה כאילו, כאילו הם ערכיים, כאילו הם מוסריים, מוסריים, אתם מבינים? הם אמרו לנו שהם מוסריים. עכשיו תראו בבקשה, שלח לי עכשיו מישהו, תקשיבו, אמנון אברמוביץ', מה הוא אמר בזמנו, זה מלפני נראה לי הרבה שנים, מה הוא אומר על שוברים שתיקה ובצלם. הוא אומר, זה לא סכין בגב, זה הגב, הם הגב. שוברים שתיקה ובצלם הם הגב. תקשיבו קטע קצר. בואו ניקח את עניין הפגישה עם שוברים שתיקה ועם בצלם. שמעתי פה קודם את הדיון, תראה, צריך להגיד דבר אחד, אתה, לא, אתה יכול להתנגד לבצלם ושוברים שתיקה. לתמוך בהם, דבר, הם לא בוגדים, הם לא סכים בגב, הם אגב. מדובר באנשים שהתגייסו ליחידות הקרביות וחשבו שהם מגינים על המדינה, אבל כל תפקידם שם זה למשטר ול, ולטרטר. אתם מבינים <אח> מה הקטע <אח> שאני מדבר איתכם? אלה האנשים שמתווכים לכם את המציאות עשרות שנים. הם לא סתם הצליחו לעשות את אוסלו ואת הגירוש מרצועת עזה. זה לא היה סתם, זה הכל היה מתוכנן. הציבור לא רצה, עשו משאל מתפקדים. בום, הפסידו בממשל מתפקדים. לא, שרון עבר על זה בגיבוי התקשורת. נתנו לו גב. אותו אברמוביץ' אמר שצריך לשמור עליו כמו את אתרוג, עם ספוגית וצמר גפן. הם ידעו שהכל שקר, שזה הכל בגלל המשפטים. הם ידעו את האירוע הזה, זה לא עניין אותם. הם לא דמוקרטים, הם לא עיתונאים, הם לא שופטים, הם לא פרקליטים, הם לא אנשי צבא, הם לא, הם לא אנשי אקדמיה, הם פעילים פוליטיים. הם רוצים לשלוט. זה האירוע. זה האירוע. תראו עכשיו את הבגץ עם ערוץ 13. פתאום <laughs> עכשיו הם מוצאים צו בעיניים שבחברה פרטית, בחברה פרטית, הם נכנסים לשיקולים מי ימונה למנכ״ל. אתם מבינים את האירוע? אלה הכתבים של ערוץ 13, דאגו לבג"ץ ברפורמה המשפטית, עכשיו בג"ץ דואג להם, למתן חודרו וכל החבורה הזאת. זו מדינת ישראל. תקשיבו, זה הכל מטורלל. זה הכל מטורלל. הם מביאים לכם כל מיני פרשנים שיושבים באולפנים, פרשנים שאתה שומע את ההערכות שלהם לפני הטבח, שלושה ימים יד לי לפני הטבח אמר שאנחנו מורתעים, שהם לא ירוצים, אה, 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 שלושה שבועות לפני הוא אמר שחמאס בכלל לא רוצה עימות, הוא רוצה את זה, כל, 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 אה, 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 ישראל זיו, כל הדברים, מה שהם אמרו על פילדלפי, אנחנו יודעים להסתכל, זה הפרשנים שלהם, אנשים שכל הדרך טעו. כל הדרך הם טעו, כל ההערכות שלהם לגבי הפלסטינים, לגבי השלום, לגבי זה, הכל הם טעו, כל ההערכות שלהם, הכל קרס, הכל, והם עדיין יושבים ומדברים ומעבירים לכם את המסר ועושים כותרות ומהנדסים לכם את התודעה, הכל הם טעו, הכל טעות, הכל שקר, כל מה שאנחנו צע, אמרנו צדקנו, כל השנים שצעקנו, שבכינו, שאמרנו להם אל תעשו את האסונות האלה, אל, תעשו, אל תיתנו להם נשק, אל תיתנו להם אדמה, אל, תיתנו, אל תביאו לפה מחבלים, אל תיסוגו תסוג, משטחים. אל תעשו, תז... בכינו, צעקנו, היללנו. כלום. להפך, התנסו עלינו. יאיר לפיד כתב אז טקסט בעיתון שזה היה בשביל לחנך את המתנחלים. בשביל לחנך את המתנחלים. זה האירוע. הם לא דמוקרטים. למה הראל סקאט עכשיו, שפרגן לביבי, הראל סקאט פרגן לביבי על הנאום שלו, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא מחק את, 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 את הפוסט הזה. כי, כי, כי כל החבורה הזאת שחטה אותו, הרגה אותו. זה הנשים שעלמזק עלתה לפני כמה זמן ואמרה שהיא לא מוכנה לחיות במדינה שיש פחד לדבר. עלמזק, כן? שעשתה קריירה לחקות את אשתו של ראש הממשלה, היא עלתה ואמרה שהיא לא רוצה לחיות במדינה שיש פחד לדבר. אבל הראל סקאט מחק את הטקסט. לא היא מחק, מחקה את הטקסט שלה. הראל סקאט, תבינו, תבינו מי החזק. תבינו מי שולט. אתם אומרים כאילו אתם שולטים 20 שנה? לא! אנחנו לא שולטים 20 שנה. אתם שולטים. אתם שולטים בכל מוקדי הכוח. אתם שולטים בתקשורת, באקדמיה, בפרקליטות, בבתי המשפט, בצבא. אתם שולטים. כשרצו לעשות רפורמה לא נתתם, אתם ניצחתם, כי אתם החזקים. אתם הרסתם את הצבא, השמדתם את הארץ של מערכת הביטחון, את הכלכלה, פגעתם בכלכלה. אתם החזקים. אנחנו לא שולטים. זה תהליך. עכשיו יש ערוץ 14, יש גלי ישראל, יש ינון מגל, לאט-לאט. לאט-לאט. לא אלמן ישראל! לא אלמן ישראל! בוקר טוב. לחצתי על שעון העצר כשהתחלת לדבר, דיברת שמונה דקות, שמונה עשרה שניות ו-47 מאיות. חשוב לי שזה יירשם, לא הוצאתי הגה, אני מקווה מאוד שזה מה שיקרה גם עכשיו, בלי הגסות כמה, הרגילה. כמה? כמה? שמונה דקות, שמונה עשרה שניות, אני אפילו רושם את זה עכשיו. ו-47 מאיות, מרגע שהתחלת עד הרגע שסיימת. תבדוק אותי אחר כך, יש לנו את זה הכל מוקלט. עכשיו, אני מקווה, רגע, אני רוצה שנייה בכל זאת ללחוץ גם על האיפוס שלי. אוקיי, עכשיו אני מתחיל. טוב. אה, הוא דיבר קודם על הידיעה בטלגרף שצוטטה בישראל, כי כל ידיעה מהסוג הזה בעיתון רציני מצוטטת בישראל. בערוץ 12 גם הלכו ובדקו אותה לעומק. אין כרגע שורה תחתונה. <laughs> וזה, ינון, אתה... תפסיק להיות חייק, תפסיק להיות... אני הרי... הרי אני שתקתי כל הזה, תפסיק עם זה. אני שותק, לא אמרתי כלום. תפסיק, תצא מהאולפן, תלך. עכשיו, זה חרה לו, שעיתונאים מקצועיים הלכו ובדקו ידיעה של עיתון בריטי, אגב, שידוע באמינותו, כשהוא אתמול הפיץ תמונה, ישיבת קבינט, Uh, בקבינט הזה יושב הרמטכ״ל, מסתכל על האייפד, ובתמונה יש פוטושופ שהוא רואה פטריוטים. עכשיו אני עובר על התגובות, הוא שם את זה גם בפייסבוק וגם בטוויטר. ומה התירוץ? זה רץ ברשת. זאת אומרת, מה שעיתון בריטי אמין של 400 שנה מפרסם, אל תפרסמו, מה שרץ ברשת, להשפיל רמטכ״ל בקבינט אחרי רצח של 12 למה ילדים... למה להשפיל? הוא רואה פטריוטים זה השפלה? אתה מפריע לי, תפסיק עם זה. זה לא השפלה לראות תפסיק? פטריוטים. ואת זה הוא עשה. עכשיו, אני קורא את התגובות באחד, אריק, איך קוראים לו מה מהליכודניקים? לא יאמן בזמן קבינט הרמטכ"ל צופה בפטריוטים. מעניין במה הרמטכ"ל כאשר החמאס ביצע שואה ומה הוא צפה בשביעי באוקטובר. זה הפייק והרעל שהם מפיצים. אבל הם באים בטענות שהתקשורת מצטטת מה שהיא עושה כל הזמן. CNN, ג'זירה, דברים משמעותיים, דברים מעניינים מסקרנים, אתה מעלה, אתה אומר שזה פרסום של מישהו אחר. אבל רץ ברשת. אני אשמח אם תכתוב לי בפרטים מאיזה פסק דין של בג"ץ אתה ציטטת מקודם, כי בסוף העובדות... זה שבגץ לא התערב בהוראות הפתיחה באש ליד הפרימטר, אלא להפך דחה את העתירה, ורמטכ"ל בשם אייזנקוט הרג שם על הגדר 300 פלסטינים ופצע, תקשיבו טוב, 35 אלף פלסטינים בצעדות השיבה שכולן סוכלו בלי שישראלי אחד נפגע בתקופת אייזנקוט. הלאה. אלה האנשים שמתווכים לכם את המציאות, הוא שאל כן. על, על נתניהו, על מלאך החבלה שהשמיד את החלום הציוני, לא לדבר. אבל על אברמוביץ', מה הוא אמר, על בצלם לפני 12 שנה, כן לדבר. והם, אומר ינון, תיווכו לכם את המציאות, לא סתם הצליח, הצליחו באוסלו ובגירוש. אבל הם תיווכו גם לנתניהו את המציאות. הם שכנעו גם אותו, הוא החזיר את חברון, הוא אימץ את אוסלו, הוא הכריז שתי מדינות, הוא הלך לוואי, אחר כך הוא הצביע בעד ההתנתקות. זאת אומרת, זה הכל אברמוביץ' בכלל. עכשיו הוא מדבר על הפרשנים. הפרשנים, להדיח את הפרשנים. אבל את ראש הממשלה 17 שנה, לא, ידלין. ידלין הבן אדם היחיד בעולם שטיפל פיזית בשלושה פרויקטים של גרעין של ערבים. הוא הפציץ, הוא בין הטייסים שהפציצו את הכור בעיראק, הוא היה ראש אמ"ן שהביא את האינפורמציה על הכור בסוריה, שאולמרט השמיד, וכל הקדנציה שלו כראש אמ"ן הביאו את האינפורמציה על, על התשתית באיראן. אותו צריך להדיח, זה שהיה ראש ממשלה, ושלושה ימים, לא, לא זוכר כמה ימים בודדים, שבוע, שבועיים לפני הטבח, הלך לערוץ 14 ונשאל על ידי נון מגל, מה עם ההתראות של אמ"ן, שהולכת להיות קטסטרופה, הוא אמר, לא כצעקתיו, אנחנו מוכנים אותו להשאיר. ועכשיו אני רוצה להשמיע לכם משהו. זה מרתק. זה קרה בערוץ 14. זה באמת אחד המרתקים, כי לפעמים גם בערוץ 14 קורה קטע שהאמת שה הזו, יש את הקטע הזה להשתרבב החוצה, לחמוק החוצה, לראות את אור היום ולהסתנוור. אז לא צריך להתרכז. תקשיבו. חבר'ה, אי אפשר לומר, אני... בואו תפתחו את גלנט, אבל מישהו מנהל אותו... עזבו אותו, הוא לא קשור לכלום. אי אפשר לומר, תפטרו את הרמטכ"ל, אבל, ת... אל... אבל אל תעסקו במי שמנהל את, את... את הרמטכ"ל. אי אפשר לומר, את... כולם אחראים ל-7 באוקטובר, חוץ מהאדם שאם היו מעירים אותו ב-4 בבוקר, ההיסטוריה הייתה משתנה. חבר'ה, אנחנו פשוט משמיעים טיעונים לא רציניים. אני מצטער. לא, אבל מה ש... רק שנייה, רק שנייה, רק שבושטיין רוצה להשלים טיעון. שקריה. אני טוען שזו טענה לא רצינית. לפטור רק את נתניהו מאחריות, ורק את נתניהו לא רק מאחריות למה שקרה בלילה של שבעה באוקטובר וב-15 שנה לפני, אלא גם לניהול המלחמה הזאת. כי קודם הפריע לו גנץ, ואחרי זה הפריע לו אייזנקוט, ואחרי זה הפריע לו ביידן, ועכשיו, שימו לב, מפריע, מפריע לו גלנט. אז גלנט ילך מתישהו, יתפטר או יפוטר. ואז יפריע לו הרצי, הרצי ילך, הרצי מפוטר. ואז יפריע לו ראש השב"כ, ורונן בר יפוטר. מתי נגיד, חבר'ה, האדם הזה שמנהל את כולם אז או שהוא לא מצליח לנהל אף אחד, אז הוא לא יכול להיות ראש ממשלה, כי הם פשוט עושים מה שהם רוצים, הוא לא מסוגל לנהל אותו, אותם, או שהוא מנהל אותם רע, שזה גם תסריט מאוד מאוד בעייתי, כן? או שפשוט צריכים לפרק את כל החבילה הזאת, ולהביא לנו ממשלה חדשה שמסוגלת לנהל את האירוע הזה, וזה כבר לא משנה מי אחראי. אבל אם אתה ראש הממשלה... ואתה אחראי לכל מה שקורה פה, אם זה לחיסול דף, אם זה להבאת החטופות, אתה אחראי גם לאסון של 7 באוקטובר, גם לזה שאנחנו מדשדשים, וגם לזה שעכשיו נמצא מציר פילדלפי. אל תגלגל את זה על גלנט, אל תגלגל את זה על הרצי, אל תגלגל את זה על גלי בהרב מיארה, אל תגלגל את זה על אף אחד. זה ההגינות הבסיסית שנדרשת מאיתנו. כי כל הטענות האלה שבהן אנחנו מאשימים את כל העולם ואחותו, חוץ האדם שבסופו של דבר כל ההחלטות מתנקזות אליו. אליו מתנקזות ההחלטות. ואנחנו כל הזמן פותרים אותו, את האדם הזה שכל מה שקורה פה הוא בסמכותו. אין דבר שקורה בעזה שהוא אומר שהוא רוצה שהוא יקרה ולא קורה, ולהפך. ואנחנו פותרים את כל העולם ואחותו, סליחה, פותרים אותו מכל אחריות ומאשימים את כל העולם ואחותו, ואנחנו עושים צחוק מעצמנו, תסלח לי, זה לעשות צחוק מעצמנו בתוך הימין הישראלי. אני לא חושב שאני יכולתי, זה שי גולדן, אני מכיר אותו... שלושים שנה. מעריב, לא, לא שלושים, אבל כשדנקנר לה, לה, השתלט על מעריב, הייתה לנו תקופה מאוד מעניינת שאפשר לספר עליה הרבה דברים ביחד. אחר כך הוא אה, עשה מה שרבים עשו וחיפש לעצמו פרנסה במכונת הרעל, בערוץ 14, אבל כנראה שיש בו הגינות בסיסית. כנראה שהוא מבין שהוא באמצע, בעיצומה של תרמית פירמידה. הרי בסוף אנחנו מדברים על מיידוף, רק הרבה יותר מוצלח, כי ההבדל, כך כתבתי בטורי ביום שישי, ההבדל בין התרמיות פירמידה המפורסמות, שהתחילו כמובן עם בחור בשם פונזי, אתה זוכר אותו? צ'ארלס פונזי האיטלקי, ומיידוף הוא הכי, זה שכאילו, אתה תמיד צריך להביא עוד אנשים ועוד כסף, ותמיד מבטיחים לך ערים וגבעות, כן? אנחנו נחזיר ומשילות ונביא וישראל והטרור ונשמיד וידה ארוכה, כל מה שאתם מכירים מה, מה, מהנואם, כן? כל השנים. ו אבל בסוף, ברגע מסוים אחד, יש, שומעים פוף. והכל מתפרק וקורס כי הכסף נגמר, האשראי אוזל, השקר מתגלה. מה ההבדל בין נתניהו לבין מיידוף ופונזי ועוד מיליוני נוכלי פירמידה? שהוא ממשיך גם אחרי, כי יש מספיק כסילים שמה ששי גולדן עכשיו הגדיר, ימשיכו לא לראות. שמרמים אותם, לא לראות שמטילים עליך את, מימה, את מימיו הבן אדם, אני לא רוצה להגיד את המילה, לא לראות שהם, שהם מגוחכים, לא לראות את כל זה. הם שמעו אותו אה, מסביר... טוב, תם הזמן, בן. 7:55, אני מסיים. הם שמעו אותו מסביר שרק ראש הממשלה אשם, מסביר לוועדת ריבינוגרד, מסביר לכולם, זו המשמרת שלי, עכשיו אני, ועכשיו כשהוא והכול מתפרק, אז זה גלנט. כן, okay, תראה, אבל מה... מה... מה בעצם זה אומר, אם אתה משמיע מערוץ 14 מישהו שיוצא ככה ב-200 קמ"ש נגד ביבי, מה זה אומר על הערוץ הזה? מה זה, מדוע. מה, מה, מה זה, הרי כל היום אתם טוענים שזה ערוץ ביביסטי. מה, כאילו, איך יכול להיות שעכשיו אתה השמעת לנו שתי דקות של מישהו, מגיש בכיר בערוץ, שיוצא נגד ראש הממשלה? זה תגיד לי, נינון. תגיד, לא, אני אגיד לך מה הטיעון. לא, סבבה, מה הטיעון, אני, אני זורם. תשמיע אתם לי, אתם תשמיע מופת. לי, תשמיע לי מגיש אחד בכיר בערוצי התרעלה שלכם, לאורך כל השנים, קח עשרות שנים, עשרות שנים כך. נותן לך את כל עשרות, 30 שנה. קח 30 שנה, תן לי מגיש אחד, אחד, בערוצי התרעלה שלכם, 12 ו-13, שזה היה פעם 2 ו-10, שדיבר בשבחו של ראש הממשלה. אחד, אחד, מכל העשרות מגישים שהיו לאורך השנים. מכל הלוח שלכם מהבוקר עד הערב. תן לי מגיש אחד, אחד, שתמך, שתומך בראש הממשלה. לא פר ובאמצע, ממלמל פה, ממלמל שם, איזה עלה תאנה ששמים, כן, הוא ימני בארון, וכאילו הוא אומר, כן, אבל הוא עושה איפכא מסתברא ושואל שים מדי פעם איזה שאלה. תן לי מגיש אחד, כמו שאתה שומע את גולדן, יוצא ב-200 קמ"ש יום יום, בוקר בוקר נגד ראש הממשלה, תן לי מגיש אחד שמדבר בשבחו של ראש הממשלה, כן, בריש גלי. תן לי אחד! אתם תרעלה! זה רק מוכיח כמה אתם תרעלה, כמה אתם מהונדסים, ובסוף, מה אתה מוכיח? שערוץ 14 הוא ערוץ הרבה יותר פלורליסטי מכם, תראה מה זה. תסתכל איזה דבר, איזה נפלא זה. אתה בעצמך מוכיח. אתה בעצמך מוכיח, הרי אני עושה לך כמו באומנות לחימה מזרחית, שאתה בא עם כל הכוח שלך, אני בתנועה קטנה הופך אותך למזרון, איפון. בתנועה קטנה. תסתכל מה הוכחת. תן לי מגיש אחד! לא איזה מישהו מהציונות הדתית, שלפעמים הוא ככה, לפעמים הוא שם, או שבכלל עבר את הקווים ונהיה שמאלני, התהפך לגמרי. תן לי אחד! איי, כמה אתם חיים בעולם של שקר. כמה אתם חיים בעולם של שקר. עמוס ידלי, נביא את המודיעין. אתה זוכר מי כתב, בסיום חלש, עמוס ידלי, נביא את המודיעין. עמוס ידלי, יכול להיות שהיה טייס טוב. להיות טייס טוב זה בסדר, זה כמו לנהוג על עגלה, אתה יודע לנהוג על עגלה, יפה, טרקטור עם עגלה. אני בגיל 16 עשיתי רישיון לטרקטור. אני יודע להכניס עגלה ברוורס. זה טיפה מורכב. אבל אני יודע לעשות את זה, אני עכשיו צריך להתאמן, הרבה שנים לא עשיתי את זה. אבל הייתי עובד, הייתי אצל סבא שלי זכרו לברכה, הייתי עובד בקטיף כותנה, הייתי על ה... איך זה נקרא, עגלה... כבר שכחתי את השם, עגלת ביניים. הייתי עובד על העגלת ביניים. כי הכתפות של הכותנה היו באות, אבל הייתי עובד על הטרקטור. צריך לדעת לעבוד על טרקטור. צריך לדעת איך מכניסים עגלה ברוורס, לומדים את זה. גם מטוס, אוקיי, זה כלי יותר מתוחכם, צריך לדעת, הבנו, מטוסים זה דבר זה. גם להטעין את ה... ה, ה להעמיס את הפצצות זה דבר מורכב. מה שהמכונאים עושים, מה שהטכנאים עושים, כל אחד יש לו את התפקיד שלו. זה שמישהו היה טייס טוב וידיים ללחוץ על הכפתור, זה עדיין לא הופך אותו לאיזה מדינאי, לאיזה פרשן, לאיזה מישהו שמבין את המציאות שבאנ... אין להם מושג, כל הידלינים האלה וישראל זיו האלה, הם פשוט חבורה של קשקשנים, אין להם מושג איפה הם חיים. הדבר היחיד שהם יודעים להגיד כל היום זה בואו נפסיק את המלחמה. אין להם מושג מי האויב בכלל. אין להם מושג. זה פשוט דבר כל כך מאכזב. פשוט דבר כל כך מאכזב. כל דבר, אני אומר בוקר טוב, בואו נפסיק את המלחמה. ערב טוב, הנה הזדמנות להיכנע. השמש שקעה, אוי מעולה, בואו נשים סנסורים בפילדלפי. פתחתי את הברז של המים, נהדר, עכשיו אפשר לקבל את הדרישות של חמאס. זה הרמה, זו הרמה. זה, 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 זה רמה? זו תת רמה. זו תת רמה. רמה. והכל זה, הכל נובע מאותה נקודה של ביבי ביבי. בי. כל היום רק ביבי ביבי. בי. עכשיו תראה, אה, לגבי אה, אה, הפייק, צריך לתת קרדיט למיכל אגמון שהעלתה את התמונה הזאת, זה לא יפה. צריך לתת לה קרדיט. אה, חשבון בטוויטר מאוד טוב, מאוד משעשע, מאוד אינטליגנטי של מישהי בשם מיכל אגמון. אגב, יש מי שחושבים שזה חשבון שלי, שאני עושה אותו. ואני מפרגן לו, אז אני מפרגן לעצמי, אבל היא העלתה את התמונה הזאת וצריך לתת לה פייק, וכבר העלו כל מיני תמונות שכאילו הוא עושה, טוב, לא רוצה להיכנס לדברים האלה, שהאמרת קאט, זה מצחיק, אבל תראה מה אתה אומר. אני נותן לך דוגמה שתרעלה 12, שמו בכותרות סיפור שבמערכת הביטחון לא מכירים, כן? ואתה בא עם תמונה שמיכל אגבון עשתה פייק שהרמטכ"ל רואה הפטריוטים בקבינט. אתה מבין באיזה רמה אתה? אתה מבין על מה אני מדבר? אתה מבין מה קורה פה? אדוני, זה לא יעזור לכם. עם ישראל מתפכח. תראה, אתם לא מצליחים להתרומם עם ההפגנות שלכם. אתם מכרתם לנו ש... שצה"ל ידע להתמודד עם רצועת עזה, שאפשר לברוח מעזה. אתם מכרתם לנו שאפשר לברוח מלבנון. אבל מי שבורח מלבנון, לבנון רודפת אחריו. זה מה שראינו במג'דל. ומי שבורח מדיר אל-בלח, דיר אל-בלח רודפת אחריו. זה מה שראינו ב-7 באוקטובר. ומי שבורח ממרכזי הערים ביהודה ושומרון, מרכזי הערים ביהודה ושומרון רודפים אחריו. וזה מה שאנחנו רואים בטול-כרם ובכל הערים וביהודה ושומרון. ואני מקווה מאוד שנתאפס בעניין הזה. אתם ניהלתם פה במשך עשרות שנים מדיניות פושעת. פושעת! פושעת! אתם פושעים. אתם פושעים. והכי נורא, שאתם לא מתפכחים אחרי השבעה באוקטובר. אבל עם ישראל מתפכח. אתם לא מתפכחים, אבל עם ישראל מתפכח. אתם לא מבינים את המציאות עדיין. אתם עדיין חיים בללה-לנד, אתם מתעסקים בשטויות. אתם מתעסקים, מתעסקים בכובע, מתעסקים בכנף ציון, מתעסקים בפיג'מה של שרה, מתעסקים ביום הולדת של יאיר, מתעסקים בזה, מתעסק... הכל שטויות והבלים, רק מבזבזים אתם. כולכם נהייתם אורי משגב. אתה נהיית שכפול של אורי משגב, אתם כולכם נהייתם אורי משגב. כל זה שהוא עשה ניתוח ב, במתקן של השב"כ, וכל מיני שטויות והבלים עם צאתם, שהוא חולה, הייתה, היית חוזר, הידיים שלו רועדות. אתה היית חוזר כל היום, הייתה תקופה כזאת, חבר'ה, זה לא ייאמן, הייתה תקופה שבן כספית היה יושב ומדבר, הידיים של ביבי רועדות. ראית אותו בקונגרס, תגיד? ראית איזה הופעה, איזה ידיים, איזה מחלה, מה אתם, מה אתם כל היום שופ, פותחים לנו את הראש ושופכים לנו זבל לתוכו? למה זה מגיע לנו? מה עשה העם הזה שאנחנו צריכים עם המתאוננים, כמו שהיה המתאוננים? אתם המתאוננים. תחזיר אותנו למצרים, לשומים ולבצלים. אתם כמו חטא המרגלים, כי לא נוכל, לא נוכל לעלות. ככה גבים נהינו ביניהם. אתם המתאוננים, אתם המרגלים. די, תעזבו אותנו! תלכו! לא ביבי אליך. אתם תלכו! די, תלכו! שיגעתם אותנו! נו, מה אתה רוצה שאני אעשה שער? הוא לא מפסיק, הטנטרום נמשך, ואני גם צריך לענות לו. נכון, ואחר כך הוא חזר. נו, אתה רוצה לנהל את זה, תנהל את זה. הוא בטנטרום, הוא מדבר איתי עכשיו על הגלת ביניים, מה הוא קרא לזה? רגע, תורי? ודאי. הגלת ביניים. כן. טוב, הניסיון הכי מגוחך שהיה לך, והיו רבים, לשנות נושא. כי אנחנו מדברים פה על חיים ומוות, והוא עגלת אה, ביניים, ערוץ 4. בוא, אני מוכן, אם הרופס הזה אה, יתפנה לנאומיו, אני מוכן אה, לכתוב כל יום ביקורת טלוויזיה אוהדת לערוץ 14. סבבה? עכשיו ככה. מי, בו, מי שבורח ממרכזי הערים, הערים רודפים אחריו. מי שבורח מה זה עזה רודפת אחריו. אני מזכיר, הוא הצביע ארבע פעמים בעד ההתנתקות, אבל לא זה העניין. בסוף הבן אדם מסגיר את עצמו בכוחות עצמו. הוא כתב ספר, ביבי סיפור חיי. ביבי כתב, לא אני. גם אני כתבתי, שלי יותר טובים, אבל הוא כתב, והנה הוא התייחס למבצע צוק איתן. ותקף את בנט, ציטוט, במהלך המלחמה שבר נפתלי בנט בתמיכת אביגדור ליברמן נורמה שהייתה רווחת, על אף שהיה ככה חבר בקבינט המדיני, הוא תקף ללא ערב בפומבי את התנהלות הממשלה, בעוד חיילי צה"ל, שר הביטחון התייחס וכולי וכולי. בספר מודה נתניהו כי התנגד לפעילות קרקעית בעזה. בגלוי תמך בנט בפלישה קרקעית מלאה כדי לכבוש את עזה. יעד זה היה כרוך בהרס חלקים נרחבים של עזה, או ברבבות הרוגים אזרחיים, אח שלטון החמאסי תיאלץ לשלוט בשני מיליון עזתים לזמן בלתי ידוע. לא הייתה לי שום כוונה לעשות זאת, כתב הרופס, הדחליל, מלא הקש. בפרט, אני ממשיך את הציטוט, כשתשומת ליבי הייתה נתונה לנושא הגרעין האיראני, שאיים על עצם קיומנו, לאור הדרישות הפומביות החוזרות ונשמות של בנט בתמיכת ליברמן, לכבוש את הרצועה, כינסתי את הקבינט, ביקשתי מהרמטכ"ל וכולי וכולי. בקוצ... בקיצור, הביצה, אתם מריחים ריח מסר... הביצה שוב מרוכה להם על הפרצוף. מי שברח זה הוא. מי שהביא את ה... איך קוראים לו? את השליח הקטרי עם 30 מיליון דולר לחודש זה הוא. מי ששחרר את סינואר בעסקת שליט אחרי שחינך את כל העולם לא לדבר אפילו עם הטרור ועוד 1,026 אסירים זה הוא. והנה מה שמשה פייגלין, כן? עוד שמאלן, כתב עכשיו אחרי רצח הילדים. בועת הסבון הגדולה והמרהיבה שניפח נתניהו בנאומו הווירטואוזי התפוצצה מול רקטה אחת של חיזבאללה. אנחנו ננצח, הבטיח נתניהו בנאומו, ואולם מי שלחץ את ידו של ערפאת, מי שאימץ את עקרונות אוסלו, מי שאיבד את צדקת קיומנו הריבוני בארצנו, אינו מסוגל לנצח. כל שיכול נתניהו לעשות עכשיו הוא עוד קצת מאותו הדבר, כלומר עוד קצת חיל אוויר. למי שכבר לא מחובר לארצו, נותר רק האוויר. זה פייגלין, זה לא אני. והוא ממשיך לדבר איתנו על מגישים, כן? על אברמוביץ' ועל ההתייעצויות. בסוף, אתה יודע, לדעתי... אתה דיברת על גולדין. לדעתי, גולדן. כולם לא קוראים לו גולדין, זה שי גולדן, הלו. כן, סליחה. גולדין, גולדין זה מישהו אחר. זה... לא הבאת לי, אגב, מישהו מכם שתומך בנתניהו. אז ככה. יש רשימה אינסופית של עיתונאים נהדרים בכל הערוצים. אני מודה שאחרי השבעה באוקטובר, אפילו חלק גדול מהם כבר לא מסוגל, באמת, כי המשימה של לא רק לתמוך עכשיו בנתניהו, אלא לשפרר את נתניהו, מותאמת כנראה רק למידות שלך, ינון. רק אתה מספיק גדול ועוצמתי. יש או אין. מספיק... יש שם גאית. או אין שם. ה, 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 למה להפריע סתם? כתפיך מספיק רחבות כדי לעשות את זה, אבל לדעתי תוך כדי ש... שמוללת את המלמולים האלה על מגישים וקשקושים נזכרת ואז התחלת להגיד, תגיד, ציונות דתית אז אני אגיד רק שם אחד שיוצא לי לפגוש אותו מדי פעם בשם עמית סגל, כן? ואני אוסיף להחלט עלי שאלתו עמית okay. סגל. תן, תן לי דוגמה שעמית תמך בנתניהו. תן לי דוגמה אחת שעמיר, שעמית צפירגן לנתניהו. קלמן ליבסקי, זאב קאמפ. צביקה לא מגיש. אה, אנחנו, אנחנו תן, דוגמה ביסמות, אחד, רב מיר, רב רגילה, תן לי דוגמה שמפרגנים לנתניהו. עופר חדץ, סיוון רהב מאיר, עברי גלעד, עקיבנוביץ. תן לי דוגמא שמפרגנים לנתניהו. בלי סוף. לא, ו... אבל תן דוגמה אחת, ר... לא רגע, בלי סוף. שנייה, תן שנייה. דוגמה אחת של מגיש אחד שמגיש אחד שמפרגן לנתניהו. את הדוגמאות שלי כבר נתתי, ואני אבל מוכן לזרום איתך. כרגע חברים יקרים, האנשים היחידים שמסוגלים עדיין, למרות שהכל התפרק והכל התנפץ והכל נשרף והכל נמסר, ואין כלום ושום דבר, זה אתה, אין אף אחד אחר. סבבה, מרוצה? תמשיך. אין, יפה. אין. אז אמרנו, אין. אתם, מדברים, ש... על כנראה, כנראה לא אתם לכולם, מדברים על ערוץ תעמולה. כנראה לא כולם מתפרנסים מה... כנראה לא כולם מתפרנסים מה... ופתאום מתברר המערכון שמי תעמול, תעמולה? אתם תעמולה. אנחנו אתם תעמולה, אין סבבה. אין אצלכם, אתם שני ערוצים, לא ערוץ אחד. אנחנו תעמולה. כן, אתם. בן וינון, בקיצור, בחסות... גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בע"מ, המעניקה לכם עד שלושה חודשים חינם בביטוח המקיף לרכב, כוכבית 8811, כפוף לתנאי תקנון המבצע, החברה והפוליסה. בן וילון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, הפודקאסטים של מאה ושלוש אף